שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12 ביולי 2016. קורים המון דברים בשמיים. אני יכול לתת עכשיו חצי דקה של מונחים אסטרולוגיים, אבל מאוד בקצרה. מחר הוא יום שבו אנחנו יכולים להרגיש כאילו אנחנו משהו מחשמל אותנו, מדגדג אותנו במקומות הכי רגישים שלנו. משהו מערבל אותנו מבפנים ואנחנו לא בטוחים שכדאי שנענה לו. והתשובה לגבי זה מחר זה או לא לענות לו, או לענות לו מאוד מאוד בזהירות. כי מחר יכול ללכת לשני כיוונים. יכול ללכת לכיוון מאוד אינטימי עם אנשים שאתם מאוד קרובים אליהם בחיים, ולא רק עם אנשים, עם פעולות שאתם מקדישים להם זמן וערך רב בחיים שלכם. זה יכול להיות בישול, זה יכול להיות עבודה, זה יכול להיות כל דבר שקדוש עבורכם, כל דבר שאתם מנהלים איתו מערכת יחסים ארוכת טווח וקדושה בחיים. כמובן שגם בן או בת זוג נכללים בסיפור הזה, אבל לא רק, גם תחומים אחרים. אם אנחנו עוסקים בכזה סוג של עבודה מחר, זה יום מצוין. זה יום שבאמת יכול לגלות לנו על עצמנו ולשים אותנו נדבך אחד יותר עמוק מבחינת העבודה שלנו וההקרבה שלנו למקום הקדוש הזה, יהיה אשר יהיה. ומצד שני, אנחנו יכולים גם להימשך לכיוון אחר, כיוון שבו אותו הרגש מוגבל ומה שהוא מוציא זה גם הרבה שכלה, ואנחנו מוצאים את עצמנו עסוקים שלא עלינו בהתנהגויות שיכולות להיות הרסניות לנו, או שיש בהם איזושהי כפייתיות, או שיש בהם סוג של פעולה שהיא נעשית לא לגמרי במודע ובדרך כלל כתוצאה לאיזושהי טראומה רגשית. אז זהו, לשים לב לכל הדברים האלה מחר, והכי חשוב שיהיה לנו יום טוב, שיהיה לנו יום שנעריך אותו, יום שנשמח שחיינו בו ונשמנו בו, ושנדע למרות הכל לטפוח לעצמנו על השכם ולהגיד וואלה, היית בסדר או היית בסדר. עם בועז פיילר, תודה שהקשבתם, להתראות.